שלום לכולם, שמי יונתן אילת ממשרד אינבסטור. תודה על השתתפותכם בוובינר למשקיעים של שוהם ביזנס. את השיחה יובילו אלי נידם, מנכ"ל ובעל השליטה, איתן מימון, יושב ראש הדירקטוריון, ולימור הררי, סמנכ"לית הכספים. בשלב הזה כולכם נמצאים במצב האזנה בלבד. אנו נתייחס בוובינר לנקודות עיקריות כפי שעלו מתוצאות החברה לרבעון השני של 2023. חשוב לציין כי שיחת הוועידה אינה מחליפה את הצורך לעיין בדוחות התקופתיים ו/או הרבעוניים האחרונים, בהם נכלל המידע המלא לרבות מידע בהתאם לסעיף 32א לחוק. בסיום הוובינר נפתח את שלב השאלות והתשובות. ניתן כמובן לשאול שאלות באפשרות ה-Q&A המובנית או לשלוח שאלות אליי, אני אוסף אותן במקביל. נשתדל להתייחס לכל השאלות ככל שיתיר לנו הזמן. נוכל להתייחס למידע פומבי בלבד, ולא נוכל להתייחס לשאלות הקשורות לשווי החברה ולמחיר המניה. בשלב הזה אני מעביר את השיחה לאלי. אלי, בבקשה. אוקיי, בוקר טוב לכולם. מי שלא מכיר, אז אני אלי נידם. אני ממנכ"ל את שוהם ביזנס ובעל השליטה. עוסק באשראי תחום בנקאי מעל ל-30 שנה. בין היתר גם יזם נדל"ן, גם כן יוזם כ-30 שנה, יוזם בהיקפים די גדולים. בעיקר בשנים האחרונות מתעסק עם תחום של פינוי-בינוי, תמ"א 38, 1 ו-2, עם פרויקטים בביצוע בהיקף של כ-1,000 יחידות דיור היום בביצוע, ועוד בשלבי תכנון מתקדמים מאוד, של עוד כ-3,000 יחידות דיור, פלוס מסחר, פלוס תעשייה, פלוס בית אבות. ככה שאנחנו מכירים את ענף הנדל"ן, בגלל זה אנחנו גם מתמחים בו, ומקדישים או מכוונים את רוב תיק האשראי שלנו לכיוון עולם הנדל"ן. שוהם ביזנס, חברה למתן אשראי חוץ בנקאי, נסחרת בבורסה, בשליטתי משנת 2015, אחרי שהחלטתי למסד את עצמי מאדם פרטי לפלטפורמה ציבורית. שוהם היום מנהלת תיק אשראי לקוחות מעל 800 מיליון שקל. עם השנים, מרבעון לרבעון אנחנו רואים שאנחנו גדלים בתיק האשראי. המדיניות של שוהם בתקופה האחרונה, בגלל סביבת הריביות ובגלל הקושי לצאת לגיוס אג"ח במחירים שהם סבירים, שוהם מפחיתה את תיק האשראי מול הלוואות בטווח הרחוק, זאת אומרת הלוואות שמסתיימות לנו, אנחנו משתדלים לא לחדש אותם, ואם אנחנו מחדשים אותם אז אנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה עם דורי נאווי. אני מדבר כמובן על הלוואות מגובות נדל"ן והלוואות מיזמים, וזו מהסיבה שאנחנו רוצים להיות זמינים ונזילים, כדי שנוכל לפרוע את האג"חים שלנו מבלי להיות תלויים ולהקטין את תיק האשראי שלנו, או להיות תלויים במערכות הבנקאיות יותר מדי. אנחנו רוצים להיות תלויים אך ורק בעצמנו, כדי שנוכל להיות נזילים לאורך כל תקופת פירעונות האג"חים, עד שנוכל לצאת לאג"ח סביר, ואני מקווה שזה יקרה גם בזמן הקרוב. אתה יכול לעלות בשקף, דורי? סליחה, יוני. בואו נדבר על פיזור המושכים שלנו ועל מח"מ הלקוחות. זה בדיוק מה שאמרתי קודם, שאנחנו משתדלים לפרוע את ההלוואות הארוכות טווח המגובות נדל"ן ולעבור לניכיונות צדדי ג'. אז אנחנו רואים שעד 30 יום אנחנו נפרעים מ-33% מתיק האשראי, ועד 60 יום אנחנו כבר מגיעים ל-50% מתיק האשראי. זאת אומרת שאנחנו פורעים או שנפרעים לנו בערך 250 מיליון שקל בחודש אצלנו בחשבונות, שזה היקף מטורף למי שמבין את המספרים האלה.
שיעור החשיפה שלנו למושכים הגדולים, אנחנו רואים שהמושך הגדול שלנו הוא עם 4.58, אחריו 4.39 וכן הלאה עד 1.26. אני יכול להגיד לכם כמעט כל 10 המשקיעים הגדולים שלנו, רובם זה עם פרויקטים מגובי נדל"ן, לרוב משכנתא מדרגה ראשונה, יש גם הלוואות מיזמים, רוב ההלוואות פה הם בשיתוף עם דורי נאווי. ממשיך בשקף. ככה אנחנו בפילוח המושכים שלנו, אנחנו רואים שרוב התיק שלנו מופנה לנדל"ן, וציינתי את זה כבר בתחילת השיחה, זה בגלל הניסיון שלי בתחום הנדל"ן, גם כיזם וגם עם ההיכרות שלי עם יזמים בארץ, בכלל שמפנים אלינו את קבלני הביצוע שלהם. אנחנו גם בתחום התשתיות 20%, אנחנו גם כן מנסים קצת לרדת מתחום התשתיות בתקופה האחרונה, ובסך הכל התיק שלנו מגוון די יפה, שאנחנו שוב מדגישים שרוב הפעילות שלנו מול סקטור הנדל"ן. טוב, אז אנחנו רואים שאנחנו הגענו למעל 165 מיליון שקל הון עצמי. אני רק רוצה לציין שההון עצמי הזה לרוב זה מרווחים שהחברה צברה, פחות מהנפקת זכויות. אני חושב שעשינו רק פעם אחת הנפקת זכויות ציבורית בתחילת הדרך של כ-21 מיליון שקל, ולאחר מכן מכרנו למור בית ההשקעות בהיקף של עוד כ-8 מיליון שקל. החברה מאז שהתחילה לפעול בפלטפורמה הציבורית ועד היום גם חילקה דיבידנדים וגם צברה את ההון, ואני מאמין שאנחנו נמשיך ונתפתח גם בכיוון ההון העצמי, ונמשיך גם לחלק דיבידנדים כמו שהתחייבנו. אלי, לזה התייחסת, אז אני מדלג על זה. ונעבור לעיקרי המאזן. לימור, בבקשה. טוב, אז נעבור על סעיפים עיקריים במאזן. מזומנים, בשווה מזומנים 4.8 מיליון לעומת 26.8 בדצמבר. אשראי ללקוחות נטו 839 מיליון לעומת 774 מיליון בדצמבר, גידול של 65 מיליון. סך הנכסים 852 מיליון לעומת 806 מיליון בדצמבר 22. אג"ח ציבורי 224 מיליון לעומת 287 מיליון בדצמבר. בתקופת הדוח פרענו 63 מיליון, אג"ח ג' וד'. אשראי לזמן קצר מבנקים 359 מיליון לעומת 306 מיליון. נציין שבתקופת הדוח הוגדלו המסגרות מבנקים ב-80 מיליון ש"ח. אשראי מאחרים 90 מיליון לעומת 48 מיליון בדצמבר. גם פה ציינו בדוחות, כפי שלי הסביר גם בוובינר הקודם, קיבלנו מסגרת אשראי מנותן אשראי חוץ בנקאי בסך של 180 מיליון, אנחנו כרגע רחוקים משם. סך ההתחייבויות 687 מיליון לעומת 656 בדצמבר 22. ההון העצמי 165 מיליון לעומת 150 מיליון בדצמבר, שזה לאחר הפחתה של 5.4 מיליון של רכישה עצמית של מניות החברה.
ברווח והפסד. אז החברה סיימה את תקופת הדוח עם 41 מיליון הכנסות מימון נטו, לעומת 28 מיליון בתקופה מקבילה. הוצאות הפסדי אשראי, 9 מיליון לעומת מיליון בתקופה מקבילה. פה חשוב לציין שעיקר הגידול נובע מגידול בהפרשה הכללית. אנחנו הגדלנו הפרשה כללית, לקחנו בחשבון את המצב בשוק היום, החוסר הוודאות הכלכלית, גם מבחינת אינפלציה ועלות הריבית, גם מבחינת התמשכות הליכי הגבייה עם כל מה שקורה היום במדינה. נציין גם שהתייחסנו ולמדנו והתייחסנו לעמדה של רשות ניירות ערך, ככל שאנחנו ראינו אותה לנכון, וזה הגדיל משמעותית את ההפרשה הכללית. בנוסף, גידול בתיק האשראי גם הגדיל את ההפרשה הכללית, וכן גם הפרשה ספציפית שהיא יחסית דומה לרבעונים הקודמים. הרווח נקי הסתיים ב-19.5 מיליון, לעומת 17 מיליון בתקופה המקבילה, גידול של 15 מיליון. הרווח ללא הוצאות תזרימיות, אנחנו תמיד מציגים פה את הנתון ללא ההוצאה בגין עמלת ערבות בעל השליטה, 20 מיליון לעומת 17.6 בתקופה המקבילה. ביאור האשראי שמופיע בדוח, כולכם ראיתם, אפשר לראות את הגידול בהפרשות. ציינו גם את הנושא של דחיית פירעונות והסדרי חוב, וגם אנחנו מציינים ששיעור ההפרשה הכללית על חובות שהם מבחינתנו יש בגינם עלייה משמעותית בסיכון. גם פה מבחינת הפרשה כללית אנחנו מתייחסים אליהם אחרת ומפרשים מעבר לחובות שהם ברמה א'. זהו מבחינת הדוחות. בסדר גמור, תודה לימור, תודה אלי. אנחנו עוברים לשלב השאלות. אלי, שאלה ראשונה, מה ההסבר לכך שבעצם שוהם היא, לא בדקתי את החברות האחרות, אבל יש פה שאלה, למה שוהם היא החברה היחידה בתחום הניקיון שמצליחה בעקביות להגדיל את התיק שלה? אוקיי, מה שקורה בתקופה האחרונה בכלל, מאז המשבר, או מאז שהייתה קריסה של שתי החברות, גם של גיבוי וגם של יונט, אז למעשה הרבה חברות ברחו מניקיונות צדדי ג', מניקיון צ'קים, והם ברחו מהניקיון בטענה שההלוואות מול נדל"ן הן הלוואות בטוחות יותר וטובות יותר וקל להם יותר לעבוד. אז מניסיון שלי, ויש לי קצת ניסיון בתחום הזה, ואני מדבר עם חלק מהחברות או עם חלק מבעלי השליטה בחברות האשראי החוץ-בנקאי, וככה אני רוצה להגיד שמי שיודע לעבוד, יודע לעבוד. עובדה שהאחים נאווי, אם זה דורי ואם זה שאול, התחילו את הקריירה שלהם, אותה חברה שלהם עם ניקיונות צדדי ג'. אמנם הם עבדו המון גם עם מנקי משנה, בתקופה שזה עוד היה טוב להם. היום אני יודע שדורי לא עובד עם מנקי משנה, שאול עובד ממש על אש קטנה עם מנקי משנה, ועובד חזק מאוד בניקיונות צדדי ג'. ואני שומע חברות אחרות שבורחות מזה. אז אני אומר, וזו דעתי, כן, אני אומר כמובן את דעתי, מי שלא יודע לעבוד, בורח בניקיונות צדדי ג'. מי שלא יודע לעבוד. אומר, לא טוב, יש חזרות, אין חזרות. אני יכול להגיד לך שאנחנו מרגישים ממש ממש טוב, וגם בשיחות שיש לי עם החבר'ה של שאול נאווי, הם מאוד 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 מרוצים מהניקיונות, מצדדי הגימל.
אדרבה, ככל שהחברות האחרות הצטמצמו וסגרו את האפשרויות להגיע לניקיונות צדדי ג', הביקוש אצלנו הלך וגדל, המבחר הלך והתרחב, זאת אומרת, אתה גם יכול לברר היום יותר טוב, לחתם יותר טוב, אתה יכול לברור את הצ'קים בצורה הרבה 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 יותר טובה, אתה כל הזמן עולה ברמה של איכות הצ'קים, זה קורה אצלי וזה גם קורה אצל יעקב פיננסים, אני בודק את זה, היו לי שיחות לא מעטות עם אבי וגם כן עם שאול, ויש בינינו הרבה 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 שיתוף פעולה בנושא אינפורמציה, אנחנו משתפים אחד את השני באינפורמציה לקוחות, כמובן שזה משהו שמתבקש וזה מתבקש וזה מצוין שיש שיתוף פעולה בין שתי חברות כאלה, ומבחינתי הוא חברה מובילה וחברה טובה עם הרבה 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 ניסיון, זה דבר אחד. אנחנו גדלים כי אנחנו מרגישים טוב ואנחנו מרגישים בטוח. אנחנו מרגישים בטוחים, אנחנו מרגישים שאנחנו עושים עסקאות טובות, שמגיעות אלינו עסקאות טובות. אז אנחנו גדלים, ברגע שאנחנו לא נרגיש טוב, אז אנחנו לא נעשה את העסקאות, ומן הסתם, גם תיק האשראי ילך ויקטן. ונכון לעכשיו, כשיש לנו אפשרויות, גם לגייס כסף בחוץ, גם מהחינאווי, וגם מהבנקים, אנחנו רואים שהבנקים הגדילו לנו בשנה האחרונה בכמעט 100 מיליון שקל, ויש לנו עוד כוונה מול המערכת הבנקאית לשיחות כאלה, להגדיל את מסגרות האשראי גם עד סוף השנה הנוכחית, על מנת לפרוע את האג"חים של דצמבר. בוא נאמר שעל האג"חים הקרובים החודש אנחנו כבר מסודרים פחות או יותר, אני מדבר על האג"חים קדימה, אז יש נכונות ויש כוונה להגדיל את מסגרות האשראי מול המערכת הבנקאית. בסדר גמור. שאלה נוספת, בין יוני 22 ליוני 23, נראה שעיקר הגידול בתיק היה בהלוואות המגובות, בזמן שחלק ניכיון הצ'קים גדל בפחות, מבחינת קצב. האם זאת מגמה שצפויה להימשך? האם הגידול ימשיך להיות בעיקר בהלוואות מגובות נדל"ן? איפה אתה רואה את זה? רואים את זה בביאור 5, היה גידול בהלוואות מגובות נדל"ן, שאכן גדלו, בזמן שחלק מניכיון הצ'קים גדל בפחות. האם המגמה הזאת זו מגמה שתמשיך? לא, בעיקרון לא, זו לא המגמה שלנו, המגמה שלנו היא הולכת דווקא לכיוון השני, להפחית את ההלוואות של מגובות נדל"ן, ההלוואות מגובות נדל"ן. זה הלוואות שבדרך כלל הן לטווח הרחוק יותר, הן לא לטווח הקצר. אנחנו, כמו שציינתי בתחילת השיחה, אנחנו מעוניינים יותר להתעסק עם צ'קים בשלב הזה, עם צ'קים ניכיונות לצדדי ג' כדי להיות נזילים יותר ולמכור כמה שיותר פעמים את הכסף בשנה. באמת יכול להיות שעד סוף יוני אולי ראינו איזשהו גידול, אבל לדעתי זה הולך ומשתנה. בסדר גמור. אלי, שאלה לגבי, אתה קצת נגעת בזה וגם לימור קצת נגע בזה, לגבי הפירעונות אג"ח, מהם מקורות האשראי שהחברה בעצם מסתמכת עליהם, גם עכשיו וגם בעתיד? תראה, בגדול יש לנו מקורות אשראי, יש לנו מסגרות בבנקים שאנחנו מתכוונים להגדיל אותם עד סוף השנה, אני אמרתי את זה קודם, יש נכונות גם מצד הבנקים להגדיל לנו את מסגרות האשראי, יש לנו גם מסגרות אשראי חוץ בנקאיים שלא מנוצלים או מנוצלים חלקית, יש לנו מסגרות גם אצל דורי, ויש לנו מסגרות גם אצל יעקב, ויש לנו גם אפשרות לקבל עוד מסגרות אשראי אצל חברות גדולות אחרות. בשלב הזה אנחנו לא כל כך צריכים את זה, לפירעון האג"ח הקרוב אנחנו נעזר
בגופים החוץ-בנקאיים כדי לפרוע את האג"ח וכדי לא להקטין את תיק האשראי, ואני מאמין שלקראת סוף אוקטובר אנחנו נתחיל לדבר עם המערכת הבנקאית על הגדלת אשראי, על מנת גם שנוכל להחזיר את הכסף לחברות האשראי החוץ-בנקאיות. בסדר גמור. יש פה שאלה לגבי הנושא של ההפרשות ברבעון השני. יש פה משהו שהוא לא מידע פומבי, אז לא נוכל להתייחס, אבל מבחינת הכיוון של ההפרשות בהמשך השנה, יש פה שתי שאלות שאם אתה יודע להעיד כבר היום לגבי כיוון ההפרשות בעתיד. אתה יכול לחזור שוב על השאלה? כן, שאלו אותנו לגבי ההפרשות ברבעון השני, האם הן קשורות להנחיית הרשות. ככל שאני יודע זה לא מידע פומבי אז אי אפשר להתייחס, אבל שואלים בהמשך האם נראה הפרשות דומות במחצית השנייה של השנה. לדעתי לא. לדעתי אנחנו לא נראה הפרשות דומות. בסדר גמור, רגע. אלי, שאלה לגבי הנושא של שוק הנדל"ן. האם בסביבת הריבית הנוכחית, בטווח הארוך, אתה חושב שהקבלנים יצטרכו לשנות משהו במודל שבו הם לוקחים אשראי? מה זה לשנות את המודל? הם ייקחו אשראי ממקורות אחרים. אני מכיר את עולם היזמים. עולם היזמים לוקח אשראי במערכת הבנקאית ולוקח השלמות הון במערכת החוץ-בנקאית. אם זה בחברות מהסוג שלי או חברות אחרות, חברות ביטוח או כל מיני קרנות כאלה ואחרות. לדעתי לא, זה לא הולך להשתנות, ממש לא, זה הולך וכנראה יקבל תאוצה יותר חזקה. לדעתי בכלל, ולדעת האנליזה שאנחנו עושים אצלנו בחברת בנייה וגם בחברה בשמם בפרט, לקראת ינואר או בתחילת שנת 24, הרבה פרויקטים יחזרו לשוק, המצב מתחיל להתייצב, זאת אומרת, גם מתחילים להבין את סביבת הריבית לשנים הקרובות. לדעתי, המחירים כבר מיצו את עצמם, אם זה מבחינת המדדים, ואם זה מבחינת הפריים. אנחנו רואים גם שהכלכלה בסך הכל הכללי במדינה מאוד מאוד יציבה, למרות שאנחנו שמענו דברים אחרים בתקשורת, אבל בסוף הכלכלה מאוד מאוד יציבה. אני רואה את זה אצל רוכשים אצלי בפרויקטים. אני יכול להגיד לך שאנחנו סגרנו את חודש אוגוסט עם 7 חתימות, רק בפרויקטים אצלי, זאת אומרת 7 חוזים נחתמו ממש אצל עורכי דין. אני לא מדבר כרגע על בקשות רכישה, וכאלה שהגידול בבקשות הרכישה גדל פי 3. אני יכול להגיד לך שבחודש יולי נחתמו 2 חוזים, חודש יוני גם כן סביב 2 או 3 חוזים. אנחנו רואים את ההתעוררות, אנחנו רואים ומתחילים להבין שהרוכשים בעצם מרגישים שהם חייבים להתקדם, כי אחרת מחיר הדירות מתחיל לעלות, וכשהם יוכלו, הם יחזרו את המשכנתא ויקבלו תנאים אחרים. אבל רוכשים כבר מתחילים להגיע לפרויקטים, וברגע שיש רוכשים ויזמים מתחילים למכור את המלאי שלהם, הם כבר מתחילים לכוון לכיוון הפרויקטים שהם החליטו להקפיא. בסדר גמור. עוד שאלה בהקשר של הקבלנים, איך אתם מבצעים חיתום ללקוח ומוודאים שהוא באמת לא ספק של קבלן שאולי נמצא במצב פיננסי לא טוב? איך? עוד פעם? כיצד אנחנו עושים חיתום ללקוח שלנו ובעצם מוודאים שהוא לא ספק או עובד עבור קבלן שעשוי להיות לו בעיה בתזרים? כל לקוח שלי הוא בדרך כלל
ספק של קבלן אחר או של יזם אחר. כל העבודה זה לחתם, כל העבודה זה לחתם, אנחנו בודקים את זה. בודקים עד כמה שאפשר. ברוב המקרים, אנחנו גם עושים את זה כמו שצריך. בסדר גמור. שאלה נוספת לגבי המושכים הגדולים. המושכים הגדולים מתקרבים ל10% מהתיק. איך אנחנו יכולים להתמודד עם דבר כזה, במידה ויש איזושהי בעיה איתם? קודם כל, במושכים הגדולים, בעשרת המושכים הגדולים, חלק מהעסקאות הוא עם חלוקת סיכונים, עם דורי נאווי, זאת אומרת העסקאות, רוב העסקאות הנדל"ן שם הן משותפות עם דורי נאווי, ככה שהחלוקה היא בין שנינו, ואני לא מאמין שעם אחד מהמושכים האלה אנחנו עומדים להיכנס לבעיה. אנחנו פה עובדים עם מרווחים יפים מאוד, עם LTV מצוין, בין גובה ההלוואה לשווי הפרויקט. אנחנו לא שם, אנחנו לא במקום הזה. בסדר גמור. יש פה שאלה לגבי ההסבר בדוח של סך החובות הנמצאים בדחיית פירעון והסדרים, הוא עומד על 65 מיליון שקל. אם תוכלו לפרט ולהסביר את ההיקף הזה. אני מציע שלימור תסביר את זה. לימור? כן. עוד פעם, יש לקוחות שאנחנו עושים להם הסדרי חוב, והסדר חוב ללקוח הוא נעשה בידיעה שהלקוח יוכל לעמוד בהסדר החוב הזה, ולכן אנחנו מבחינתנו לא רואים בו לקוח זה חוב שיש בגינו עלייה בסיכון, מה גם שההסדרים האלה משולמים כסדרם. אנחנו מציינים את הנתון הזה בעקבות הנחיה של הרשות, אבל שוב פעם, אנחנו מבחינתנו האשראי הזה הוא עדיין אשראי טוב. ברגע שהאשראי, אם היה הסדר והוא לא נפרע כסדרו, אז כמובן זה עובר לעמודה של אשראי שיש בגינו עלייה בסיכון. בסדר. אלי, שאלה קצת טריקית, בלי להתייחס בבקשה למחיר המניה, אבל איך אנחנו תופסים את היחס ההפוך בין הצמיחה המרשימה של החברה למחיר בבורסה? אני מבקש לא להתייחס לזה, אבל יש פה שאלת המשך בהקשר מאותו שואל, האם יש כוונה להמשיך בבייבק? החברה קיבלה החלטה לדעתי לפני איזה חודשיים, לפני 3 חודשים, על מסגרת של עסקאות בייבק, זה עדיין על המדע. אנחנו עדיין בתוך המסגרות שאושרו, והחברה תקבל החלטה בהתאם, אני יודע. בסדר גמור. אני מחבר פה שתי שאלות. איפה לדעתכם החברה תהיה, מבחינת היעדים שלכם, איפה תהיה החברה ב-2023 ו-2024? האם יש תוכניות לרכוש אג"ח ומניות? ענינו על זה. ולגבי אם תיק של מיליארד שקל הוא יעד ריאלי. אז אני אקדים ואומר אנחנו לא נותנים תחזיות, אבל אלי, אם אתה רוצה להתייחס לצמיחה, אז בבקשה. בגדול החברה צומחת כל הזמן, אנחנו ראינו את זה לאורך כל השנים, ומרבעון לרבעון, גם סביר להניח שהיא תמשיך לצמוח. אני לא חושב שיעד של תיק אשראי של מיליארד שקל הוא רחוק מאיתנו, אני חושב שאנחנו בסך הכל הכללי נושקים למספר הזה, ואפילו יכול להיות שאנחנו מאוד מאוד נתקרב אליו לקראת סוף השנה. בסדר גמור. עוד שאלה לגבי הצמיחה, באיזה תחומים אתה חושב שמהם תגיע הצמיחה של תיק האשראי? לדעתי נדל"ן, תמיד נדל"ן זה היה הענף הכי חזק בשוהם, זה לא רק הענף הכי חזק בשוהם, לדעתי זה הענף הכי חזק במדינה.
לא רק שוהם ביזנס מפנה את רוב תיק האשראי שלה לנדל"ן, אלא גם הבנקים, גם חברות הביטוח, גם חברות אחרות, חברות אשראי אחרות. אנחנו רואים שרוב הלקוחות שלהם, רוב תיק האשראי שלהם מופנה לעולם נדל"ן או לענף הנדל"ן והתשתיות, וככה זה המשיך להיות. בסדר גמור. אלי, יש שאלה לגבי קו אשראי של 9 מיליון לנותני שירותי מטבע. האם מדובר בצ'יינג'ים, אם תוכלו להתייחס, אתה או לימור? יש לנו לקוח אחד, למעשה הוא נותן אשראי, הוא לקוח ותיק מאוד של מעל 25 שנה, אנחנו לא מקבלים ממנו צ'קים שהם צדדי ג', אלא הוא העמיד לנו את הביטחונות המתאימים לנו, וקיבל אשראי ישיר אליו בחברה. בסדר גמור. אלי, שאלה לגבי המסגרת מבנק לאומי, מפורט בדוח שהיא עד 30 בספטמבר. אז יש פה שתי שאלות, האם זה, למה זה מוגבל בזמן, ומה התוכניות במידה וזה לא יחודש? קודם כל מסגרת אשראי היא מוגבלת בזמן, רוב החברות האחרות לדעתי זה כל חודש או כל רבעון, לשוהם המסגרת הייתה לשנה. נכון לעכשיו, שוהם אמורה לעבור לחטיבה העסקית או המסחרית, אני לא יודע איך קוראים לזה, זאת אומרת לשכבה הגבוהה ביותר במערכת הבנקאית. בדיסקונט כבר עשו לנו את זה, אז עברנו לפני כחודש. עכשיו אנחנו עוברים בלאומי, בתחילת אוקטובר אמורים לאשרר לנו את המסגרות הקיימות, ואז מעבירים את כל התיק שלנו לאגף למעלה, לאגף של כל החברות הגדולות בארץ. בסדר גמור. אלי, שאלה נוספת לגבי הלוואה של מנהל הסיכונים, אם אפשר לשפוך על זה מעט אור. כן, אייל בזמנו קיבל הלוואה לרכוש רכב, מאז כבר הוא מכר את הרכב והחזיר את ההלוואה, אולי נשארה לו יתרה קטנה של איזה 20,000 שקל או משהו כזה, שהוא אמור לפרוע אותה בחודש הקרוב. בסדר גמור. מחזירים אותי לשוק הנדל"ן, התייחסת על זה בחצי משפט, אם תוכל לתת את הראייה שלך לגבי האם אתה רואה התאוששות או ניצנים של התאוששות בשוק הנדל"ן, ומה להערכתך או מתי להערכתך נראה בעצם התאוששות מלאה. קודם כל ברור שאנחנו רואים התאוששות בשוק הנדל"ן, לא רק אני רואה את זה, כולם רואים את זה. רואים את זה גם בלקיחת משכנתאות, גם עם הרוכשים, גם עם כולם. ולדעתי שנת 24 כבר תהיה שנה אחרת לגמרי. בסדר גמור. אלי, שאלה נוספת, אם אפשר להתייחס למרווחי האשראי והכיוון שלהם, מבחינת פתיחת מרווחים או להפך צמצום מרווחים, מה אתה רואה קדימה? בגדול אנחנו כרגע לא נמצאים במקום שאנחנו מחפשים להגדיל את המרווחים. אני חושב שאנחנו כבר פתחנו מספיק מרווח, גם מתוך הבנה שאנחנו חלק מהכסף נצטרך לקנות ממקורות חוץ בנקאיים, על מנת להחזיר אג"ח ולא לפגוע בגודל תיק האשראי שלנו או הצמיחה שלנו. אנחנו ראינו את זה כבר גם בדוח האחרון, בדוח יוני. אני רק רוצה שתבינו שהאשראי מקבל ביטוי ככל שהזמן מתקדם קדימה, אנחנו מתחילים לראות לקבל את הביטוי במרווחים. כי יש הלוואות שנתקבלו, שהן היו הלוואות ארוכות טווח, שנתקבלו לפני שנה ולפני שנה וחצי ולפני שנתיים, שמסתיימו, וההלוואות האלה עכשיו, גם אם הם חודשו במלואם על פי הסכם, או לא חודשו במלואם, או חלקית, זה כבר מחירים אחרים, זה לא המחירים שהיו אז,
אז זה מתחיל לקבל ביטוי בתיק האשראי, במרווחי האשראי במיוחד. אוקיי. אלי, שאלה לאור שאלה אחרונה, אני רואה, לאור מה שהיה עם יונט וגיבוי, איך אנחנו בעצם מבטיחים את אמון המשקיעים בחברה שלנו מעבר לשיחות והמצגות וכמובן התוצאות. אוקיי, קודם כל אנחנו רואים ששוהם פרעה אג"חים, יחסית הרבה אג"חים, בעצם 400 מיליון שקל כשהתחיל המשבר הזה, או מאז האג"ח האחרון שלקחנו. היום אנחנו עומדים על סביב ה-200 מיליון שקל אג"חים, אנחנו עומדים לפרוע עוד 30 מיליון שקל בעוד כשבועיים. אנחנו רואים שתיק האשראי שלנו יציב ונזיל. ברגע שתיק האשראי הוא יציב ונזיל, אתה תמיד יכול לפרוע את האג"ח, אתה תמיד יכול להקטין את תיק האשראי ולפרוע אג"ח. אנחנו גם מבינים ורואים שיש חברות שכן רוצות למכור לנו כסף ומוכרות לנו כסף, ויש לנו שיתוף פעולה כזה. לכן אנחנו לא רואים בעיה, אנחנו בכלל לא רואים בעיה. אדרבה, אני חושב שאנחנו הוכחנו לשוק או לשוק ההון שאנחנו חברה אחראית, שאנחנו חברה הקו שלה או מה שאנחנו רואים לנגד עינינו זה קודם כל האחריות שלנו להחזיר את הכסף לנותני האשראי. אם זה לנותני אשראי חיצוניים, לבעלי אג"ח ולמערכת הבנקאית. תמיד שמרנו על מרווחים, על נזילות ועל אפשרות לקבל אשראי ממקורות אשראי בנקאיים וחוץ בנקאיים. אוקיי, אלי, עוד שאלה שמישהו כתב לי, האם אנחנו חושבים לקנות תיקי אשראי שנמצאים כרגע בדיסטרס, שנמצאים כרגע במצוקה, אם יש כוונה כזאת? לא, לא. בסדר גמור. אין שאלות נוספות בצ'אט. מעביר אליך לדברי סיכום, אלי. טוב, אוקיי, אז אנחנו בסך הכל מבינים שהייתה לנו תקופה מאוד מאוד מאתגרת, כמו השנה האחרונה בכלל. גם סביבת הריביות שהלכה והשתגעה, גם שוק הנדל"ן שהוקפא קצת ברובו. היה קושי למכור דירות, התחלות בנייה קצת בעייתי. הדברים משתנו, הדברים מתחילים לקבל שינוי. בתקופה האחרונה אנחנו מתחילים להרגיש את זה גם כיזמים וגם כנותני אשראי. אנחנו לא רואים דיפולטים יותר מדי, זאת אומרת המצב הוא רגוע, יחסית רגוע, הרבה יותר טוב מהחודשים שעברו, או מהתקופות, מהרבעונים שעברו. אנחנו רואים שיזמים וקבלנים התחילו להתייצב, התחילו לייצב את ההתחייבויות שלהם, והתחילו להבין שהתקופה היא הייתה תקופה בעייתית. אני גם יכול להגיד לכם שאם אנחנו מסתכלים קדימה, ואנחנו רואים את קצה האור במנהרה, אנחנו רואים גם יזמים שמגיעים אלינו לפגישות, וגם מעסקאות שנעשות אצלי בחברת היזמות, וגם השותפים שלי, וגם לקוחות שהם די גדולים שלי, שכולם מתחילים לדבר על התאוששות ועל כוונה שלהם לצאת לפרויקטים חדשים שלהם, שנמצאים עם היתר, ולא התחילו את הביצוע בגלל מחירות או בגלל סביבת הריביות שלהם. בגדול אני מצפה ששנת 24 תהיה שנה הרבה יותר טובה משנת 22-23, כי בסוף הדרך אין מה לעשות. דירות חדשות תמיד חסר במדינה, וכשיש משבר כלכלי במדינה, אז בכלל כמות הגירושים וכמות הפרידות שיש במדינה היא הרבה יותר גדולה מהשנים שהן טובות יותר. זאת אומרת, אם המדינה
צריכה 50 או 60 אלף יחידות דיור חדשות בשנה, ואנחנו נכנסנו לשנה קשה, אז יש גם גירושים, שזה עוד 10,000, אז זה מכפיל את כמות הדירות, אז עוד 20,000, והביקושים מתחילים ומתרבים, וכשהשוק יתאושש, אז השוק יעוף למעלה, יעוף למעלה. אני לא ראיתי שמחירי דירות ירדו משמעותית בארץ, אולי היו מקומות שלא הייתה עלייה, או שהמחירים נעצרו, או שירידה של 1%, 0.5%. אני לא מדבר כמובן על תל אביב, תל אביב זה משהו אחר לגמרי, אני גם לא יוזם בתל אביב ככה שאני לא יודע, אבל בגדול, ההתאוששות כבר מולנו ואנחנו מרגישים אותה. בסדר גמור. אלי, איתן ולימור, אני רוצה להודות לכם כמובן, וכמובן להודות לכל המשתתפים, ונתראה ברבעון הבא. תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. שבוע נעים. ביי ביי.